לחום בשבילי אני המלך והוא צריך בין הזה שאני המלך שאתה מלך סבא שאתה מלך סבא כן והוא צריך לקבל על זה. מי? אה? מי צריך? דוד. כן, סבא. כן. ואיך נעשה הדבר הזה, סבא? אה? ואיך נעשה הדבר הזה? איך מה? איך לעשות דבר כזה, סבא? אז אני אומר לך בקשור שאני המלך ויפורון שיחם שיחם לקבל את זה כל המדינה וכל הצהרים שיחם לקבל את זה שאני המלך Savini, ask Davis. And the voice of the Davis is the Nachmushita Magdora, Amiya Malach. We keep on seeing from the Kabbalah. Is it David? איזה דוד צריך לבוא? דוד, דוד ארן, דוד. כן, הוא יבוא מחר. יבוא מחר? כן. אליי? כן, בעזרת השם, כן. ורבי? אני המלך. כן, כן. ודוד צריך לקבל את זה. אבל הוא יודע, הוא יודע את זה. הוא יודע את זה כבר. הוא מקבל את זה, אני חושב. אני חושב, כן. הוא יודע את זה. לפי מה שאני יודע, הוא יודע את זה. הוא מקבל את זה. אני חושב שכן, כן. לפי מה שאני מכיר אותו, הוא... לפי מה שאני יודע, לפי מה שאני יודע, הוא מקבל את זה. לפי מה שאני יודע, כן. אני חושב שכן. רב ישראל, מה זה לקבל את זה? מה זאת אומרת? איך לקבל את זה? אני המלך. כן? כן, בסדר. אני מקבל. אני מקבל את זה. חמים. כן. ממתי אתם המלך? ממתי? אני המלך. כן. ממתי? ממתי? מי הרבה זמן? זמן שהגליתי את זה, אמרתי את זה. כן. מעכשיו? רבנו נתן לכם את המלכות? קיבלתם המלכות מרבנו? המלכות. קיבלתם את זה מרבנו? זה דבר אמיתי. כן, כן, כן. אני המלך. צריכים לקבל את זה כולם. שיקח אותו. אבל אנחנו
אני המלך, במקום שמשר עוד כל השרים שלך, אם כולם צריכים לקבל את זה. ככה יהיה. דוד, מודה לך. שתהיה מלך על כל ישראל. מה השעה? 12 בלילה. סבא, ומתי תגלה לכולם שאתה המלך, סבא? מתי אתה מגלה לכולם, שכולם ידעו שאתה המלך, וכולם מקבלים שאתה המלך? ככה יהיה. בזמן הקרוב? יש מה? בזמן הקרוב? בקרוב? שיהיה בקרוב. סבבה. הפתק זה ה... אורדי, זה הסכמה כאן סילורו. זה... זה הסכמה שאתה המלך, סבא. זה הפתק כאילו הכתר. הפתק זה הכתר. זה הכתר. הכתר המלכות. זה הפתק. שאתה המלך, אתה קיבלת מרבנו. שאתה המלך. סבא? אתה אמרת שצריך לעשות מלחמה על זה, שכולם מקבלים שאתה המלך, סבא. ככה יהיה. אבל צריך לעשות מלחמה? לעשות מלחמה עם תפילות. תפילות. תפילה. אני שילה. כן.